עכשיו סבתא שושי תדליק את הנרון. Thank you.
את הפרלציה. ועכשיו אנחנו רוצים להעניק לכם משהו. הילדים רוצים להעניק לכם מתנה. תודה רבה לכם על כל העזרה להורים, על זה שאתם סבא וסבתא אוהבים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. Хорошая фотография. Да, я пока. Ой, какая хорошая.